כשאלף שערות שוטפות אותי ואלף אכזבות בוכות איתי, אני הולך אלייך לקבל ממך חיזוק, כי רק איתך אני מרגיש שייך. כשהשמיים מתכסים ענן, מה שאתם שומעים זה שיר חדש שמשחרר מיקי גבריאלוב, חולם עלייך כל הזמן. תקופת הקורונה תקופה לא פשוטה גם לענף המוזיקה הישראלית, ואנחנו משתדלים להשמיע כאן מה שיותר שירים חדשים שיוצאים. זה לא הסינגל הראשון שהוא משחרר מאלבום החדש. מיקי גבריאלוב, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב לך, ישראל, מה נשמע? אצלי מצוין, איך אצלך? אני גם בסדר, אני אומנם בבידוד כי חזרתי מחול, אבל בסדר, אין לי בעיה. אופה, מאיפה חזרת? מותר לשאול? הייתי בארצות הברית לתקופה, בדיוק נפלתי על הימין של הבחירות. הלכת להירגע עם הרוגע הפוליטי שהפוליטיקה האמריקנית משרה בימים אלה? יש משהו. והייתה השראה? מאיפה השיר הזה חולם עלייך כל הזמן? השיר הזה נולד בזמן האחרון, מכיוון שאני כבר הקלטתי כמה שירים והוצאתי כמה שירים מחוץ, אז זה מתוך אלבום חדש שיצא בסוף דצמבר, אני מקווה, אם הכל יהיה בסדר. אתה יודע, עוברות עלינו כל מיני סערות, כל מיני אכזבות, כל מיני תקופות קשות, גם נפשית וגם פיזית מהקורונה ובריאותית, וזה שיר שהביא לצבע. אתה רוצה להיות מי שאוהב אותך בתקופות כאלה, מי שאתה אוהב. השיר הזה נולד מזה. אתה כבר פעיל 50 שנה. הוצאת 23 אלבומי סולו, בוא נגיד שראית דבר או שניים במוזיקה הישראלית. נכון. אנחנו, יש לך פרופורציות, אנחנו נוכל לצאת מהתקופה הזאת, המוזיקה הישראלית תחזור, הופעות, עניינים, גם כספית, פיננסית? אני מאוד, מאוד מקווה שבקרוב יפתחו את התרבות ונוכל להופיע. זה מאוד חסר לכולם, לא רק הפרנסה, גם הכסף עם קהל, וגם עם תרבות, בלי התרבות אנחנו, מה אנחנו? אין לנו הרבה. אתה יודע, אחד הדברים למשל שקורים לנו פה בתוכנית, זה שרעיונות עם מוזיקאים קשה להשיג בבוקר, כי הם אנשים שרגילים להופיע ולקום יותר מאוחר. ופתאום בתקופת הקורונה, אנשים מוכנים לקום, כי אין הופעות. זה מצד שמשמח אותנו אולי, אבל זה עצוב. תשמע, זה עצוב מאוד שאין הופעות, ואין לי הופעות, ואני גם מתעורר בגלל הג'טלג, אתה יודע, אני כבר בשש וחצי על הבוקר. קמתי, אני בטח עוד מעט ארדם עוד פעם, בגלל שאני, הכל הפוך. אבל זה מצב, כן, לא נעים כל הסיפור הזה של אין הופעות והקורונה. האמת היא שאני לא כל כך מבין למה דווקא אנחנו, בתרבות, למה אותנו, אומנים דוחקים עתיד, עצרים אותנו בשורה האחרונה. אני לא מבין, יש כל כך הרבה אנשים שמסתובבים בארץ, גם בכנסת, שמים מסכות ומדברים ועושים עסקים והכל, ודווקא אותנו מזניחים, אני לא מבין למה, באמת. ימים שבאמת קשוחים להיות באיש תרבות. ובכל מקרה, תודה על השירים, מיקי גבריאלוב, זמר ויוצר. בוא נשמע עוד קצת מהדבר הזה, חולם עלייך כל הזמן. תודה רבה, תודה רבה. כשאלף מנגינות קופאות אצלי ואין יותר מילים במחשבתי, אני הולך אלייך לקבל קצת השראה, כי רק איתך יפה לי השעה.